יש צוות אמריקאי שאני בקשר איתו, בקשר עם, עם האנשים של ניצן אלון, אצל גלנט. אני פוגש את גל הירש, לפני שבועיים הייתי איתו. תשמע, אני באתי לעסקה כמושאל, כן? עניתי במוסד ומושאלתי. בוא באמת נדבר על ההתחלה, כי אתה אמרת לי פה בדרך שעסקאות סוגרים כמה שיותר מהר. משיכת זמן לא עוזרת לנו אף פעם, ומשיכת זמן לא מורידה מחירים. בדרך כלל זה מוסיפה מחירים. אתה חושב שאנחנו יכולנו בתחילת הדרך לצאת עם משהו שהוא זול יותר ממה שנצא איתו בסוף? אני חושב שההזדמנויות הגדולות היו בהתחלה. אנחנו בערב שבת מקבלים את האנשים האלה בחזרה אחרי כמעט 50 יום. התמהמהות, היא קודם כל, היא גומרת חלק מהחטופים. לא האמנתי אף פעם שלחץ צבאי יביא אותו לעסקה. לכל הטיקט של הסיפ של האירוע. אלה הנחות שהדהדו אותם והחזיקו מהם ואמצו אותם, שבמבחן החיים זה לא הוכיח את עצמו. אני חושב שאנשים המעיטו מהסיבולת שלו. האיש הזה היה בכלא 20 שנה. נכון. זה השם שלו משתרבב לעסקת שליט? בהחלט, אני זוכר את השם שלו. כשאני הגעתי, זה היה בשנה החמישית שהוא היה בשביל. אחרי שהתיווך הגרמני נכשל, ולפני כן תיווך מצרי נכשל, והיה דדלוק, ואז נתניהו קרא לי. וכל הזבבים האלה של 5 שנים, היו כמה דברים שהם היו קשיחים. המספר של המשוחררים מהקשיח מ-2006, ביום שהוא נחטף, וכל הוויכוח לאורך השנים היה מי בתוך הרשימה. אני לא זוכר דיון אחד שהיה, שאם כן סינואר, לא סינואר. רשימת האסירים שישוחררו בשלב הראשון של העסקה פורסמה כבר אמש. הנה כמה שמות בולטים. יחיא סינואר, מעורב בחטיפה וברצח החייל נחשון וקסמן, זכרו לברכה. בוא נגיד, השב"כ לא שיער איזה מנהיג הוא סינואר הולך להיות. אבל הוא היה 12 שנה שם. אתה יכול לתקן. מה גם שגם עלו רעיונות לתיקון. עלו הרבה רעיונות שהוא פסל את כולם. יחיא סינואר חי, לצערי הרב, כי מדינת ישראל החליטה שהיא לא רוצה לצאת להרפתקה ברצועת עזה. מה עם השיקולים של ראש הממשלה, אינני יודע. אני מצטרף למעט מאוד זמן לבתי משפחות החטופים. הרגשת שיש פוליטיזציה, ויצאת. היו שני אירועים שבלטו לי מאוד. הפגישה הראשונה של נתניהו והמשפחות, ששם פתאום הגיע מנכ״ל חוננו, שהוא גם אין לו משפחה, פתאום באופן מפתיע, נער אותך מגיע באופן מפתיע לתוך מחנה, ואתה גם נפגש עם ראש הממשלה, אבל הוא היה. ואחר כך הייתה פגישה נוספת, שגם כן הייתה בקריה, וגם שם ראיתי שיש בחירה, ויש גם תמיד גם הפגישות האלה עכשיו, עכשיו, עכשיו. יש לך הרבה שעות נתניהו. כן, יש לי הרבה שעות. כמה הרצון שלו ללכת למשהו משמעותי? אני חושב שנתניהו מבין שסוף המלחמה זה סוף שלו הפוליטי בצורה זו או אחרת. היום אין עסקה בלי הכרזה של הפסקת מלחמה. עכשיו, אין לי חצי הערה שלילית לנושאים בינותיים, אני הכיר את כולם. עדי ברנע, ניצן אלון, רונן בר, אני בטוח שהם עושים הכל, ואני בטוח שהרפק...